פרק זין. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני לאמור, עמוד בשער בית אדוני, וקראת שם את הדבר הזה, ואמרת, שמעו דבר אדוני כל יהודה הבאים בשערים האלה להשתחוות לאדוני. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, היטיבו דרככם ומעלליכם, ואשכנה אתכם במקום הזה. אל תפתחו לכם אל דברי השקר לאמור, היכל אדוני, היכל אדוני, היכל אדוני המה. כי אם היטב תטיבו את דרככם ואת מעלליכם, אם עשו תעשו משפט בין איש ובין רעהו. גר, יתום ואלמנה לא תעשוקו, ודם נקי אל תשפכו במקום הזה, ואחרי אלוהים אחרים לא תלכו לרע לכם. ושיכנתי אתכם במקום הזה, בארץ אשר נתתי לאבותיכם, למן העולם ועד עולם. הנה אתם בוטחים לכם על דברי השקר, לבלתי הועיל. הגנוב רצוח ונאוף, והישבע לשקר, וכתר לבעל, והלוך אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. ובאתם ועמדתם לפני בבית הזה, אשר נקרא שמי עליו, ואמרתם ניצלנו, למען עשות את כל התועבות האלה. המערת פריצים היה הבית הזה, אשר נקרא שמי עליו בעיניכם. גם אנוכי הנה ראיתי נאום אדוני. כי לכו נא אל מקומי אשר בשילו, אשר שיכנתי שמי שם בראשונה, וראו את אשר עשיתי לו מפני רעת עמי ישראל. ועתה יען עשותיכם את כל המעשים האלה נאום אדוני, ואדבר עליכם השכם ודבר ולא שמעתם, ואקרא אתכם ולא עניתם, ועשיתי לבית אשר נקרא שמי עליו אשר אתם בוטחים בו, ולמקום אשר נתתי לכם ולאבותיכם כאשר עשיתי לשילו, והשלחתי אתכם מעל פניי כאשר השלחתי את כל אחיכם, את כל זרע אפרים. ואתה אל תתפלל בעד העם הזה, ואל תישא בעדם רינה ותפילה, ואל תפגע בי, כי אינני שומע אותך. האינך רואה מה הם עושים בערי יהודה ובחוצות ירושלים? הבנים מלקטים עצים, והאבות מבערים את האש, והנשים לשות בצק לעשות כוונים למלאכת השמיים, והסך נסכים לאלוהים אחרים למען הכעיסני. האותי הם מכעיסים נאום אדוני, הלא אותם למען בושת פניהם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנה אפי וחמתי ניתכת אל המקום הזה, על האדם ועל הבהמה, ועל עץ השדה, ועל פרי האדמה, ובערה ולא תכבה. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עולותיכם ספו על זבחיכם ואיכלו בשר, כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים, ביום הוציאי אותם מארץ מצרים על דברי עולה וזבח. כי אם את הדבר הזה ציוויתי אותם לאמור, שמעו וקולי, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם, והלכתם בכל הדרך אשר אצווה אתכם למען ייטב לכם. ולא שמעו ולא הטו את אוזנם, וילכו במועצות בשרירות ליבם הרע, ויהיו לאחור ולא לפנים. למן היום אשר יצאו אבותיכם מארץ מצרים עד היום הזה, ואשלח עליכם את כל עבדי הנביאים יום השכם ושלוח. ולא שמעו אלי, ולא הטו את אוזנם, ויקשו את עורפם, הרעו מאבותם. ודיברת עליהם את כל הדברים האלה, ולא ישמעו אליך, וקראת עליהם ולא יענוך, ואמרת עליהם, זה הגוי אשר לא שמעו בקול אדוני אלוהיו, ולא לקחו מוסר, אבדה האמונה, ונכרתה מפיהם. גזי נזרח והשליחי, ושאי על שפיים קינה, כי מאס אדוני
ויטוש את דור עברתו. כי עשו בני יהודה הרע בעיני, נאום אדוני. שמו שיקוציהם בבית אשר נקרא שמי עליו לטמאו, ובנו במות התופת אשר בגב בן הינום, לשרוף את בניהם ואת בנותיהם באש, אשר לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. לכן הנה ימים באים, נאום אדוני, ולא יאמר עוד התופת וגב בן הינום, כי אם גא ההרגה וקברו בתופת מאין מקום. והייתה נבלת העם הזה למאכל, לעוף השמיים ולבהמת הארץ, ואין מחריד. והשבטתי מערי יהודה ומחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כי לחורבה תהיה הארץ.